הכפתורים האחרונים שכרגע עובדים, שעוזרים לנו לעבוד עם הטאדס, זה ארבעת הכפתורים האלה. אני לא אכנס ל-WAS ו-Trigger שקשורים לחימוש. סלב, כפתור באנגריפ הימני, בעצם לחיצה עליו תקפיץ אותנו לאקוויזישן שנבחר, Waypoint 8. לחיצה נוספת תעצור את הבחירה של האקוויזישן ותאפשר לנו להזיז את LRFD, זה בעצם יורה לייזר, זה פה מקדימה, לא רואים את זה. נצטרך להדליק מאסטר ארם לפני, ולחיצה עליו תיתן לנו מרחק בעזרת לייזר. למטה משמאל אפשר לראות עם כוכבית, זה מרחק שהלייזר מסמן, ואפשר לראות על הצלב מעין כפל גדול כזה. ובנוסף ב-TSD הקו הירוק שיוצא של ה-TSD של הטאץ נהפך ללבן. סטור, קצת שמאל, כפתור הזה יאפשר לנו לשמור נקודה בתור נ"צ בטאץ ב-TSD. נגיד נרצה לשמור את הנקודה הזאת, נעשה עליה לזירה ונלחץ על סטור. אם אנחנו בפייז של נב זה ייצור נ"צ, כרגע 9. אם אנחנו בפייז של עתק זה ייצור מטרה אדומה ויסמן לנו על האדום על ה-TDU. בואו נסמן נגיד מטרה רחוקה יותר שנוכל לראות האדום, נגיד את זה, סטור, מסמן לנו למעלה ב-I Action Display את הנ"צ שהוא יצר, ואפשר לראות במפה את הנקודה שהוא יצר. ו-LMC זה נועד לעצור את התנועה של הוא מקזז את התנועה של המסוק. אפשר לראות אם אנחנו עושים זום גדול שהטאץ זז קצת נסחף ימינה. אם נעשה LMC זה יעצור. LMC נוסף חוזר למצב הרגיל. עוד אפשרות להשתמש ב-LMC זה לעקוב אחרי מטרה נאה. אם אני נגיד רוצה לעקוב אחרי הרכב, אני אסמן בערך אותו, לוחץ LMC ונותן נגיעות קטנות בשביל להמשיך לתפוס אותו. אם אני רואה שלחצתי יותר מדי עם המנטראק, שאני ב-LMC דלוק, פשוט לוחץ שוב LMC, חוזר למטרה ושוב LMC.